באמת הולכת לעשות בשירות? תעני לי, בערבית. את רצינית? מאוד. את ביבי. למה אתם כובע? שלא יכול לך שכל? מי זאת? היא חדשה? כן. היא נראית עם קטע. איזה לחוק. נראית על הרצינית. יש לך חבר? נראה לי שעכשיו לא. מה איתך לך? יש חבר? נראה לי שעכשיו לא. אני יודעת שבטוח הייתה ביום שני שעבר, לקחה לי את החולצת רשת שלי. מה? החולצת רשת. החולצה שנראית כמו רשת. רשת דייגים. אתם אחורים? כן. אוי, תחזור את המיון המצ. לא רוצה לנסות? לא. חושבת שאולי אני יכולה להיות גם עם בנות. לא בת 18. סוף לא נסגר אתך.